המקום הוא אולם חתונות בירושלים, האירוע חתונתם של בני זוג מוכרים מאוד בימין הקיצוני. עשרות חבריהם של החתן והכלה הם גם חברי העצורים הנחקרים בשבק בחשד למעורבות ברצח שלושת בני משפחת דוואבשה. הם מניפים רובים, אקדחים וסכינים, אחד מהם אף רוקד כשבקבוק תבערה בידו, כאות ניצחון לפיגוע הצתה שבוצע באמצעות השלכת שני בקבוקי תבערה. החתונה מתקיימת שעה קלה אחרי שעורכי הדין של החשודים מספרים ממש באותו אולם במסיבת עיתונאים על העינויים שעברו במהלך החקירות. לאחר החתונה, המשטרה והשבק החרימו את התיעוד ופתחו בחקירה. בין היתר יחקרו מי העביר רובים צהליים ואקדחים ברישיון לידי ילדים. כלי הנשק עוברים מיד ליד, גם ילדים מוחזים באקדחים, האווירה לוהטת, ריקוד הנקמה והסכינים הופך למיצג מטורף. שימו לב לתמונתו של התינוק עלי דוואבשה שנשרף למוות, מונפת בידי החוגגים, תוך שאחד מהם דוקר עם סכין את תמונתו של הפעוט. והנה שוב הרגע שבו תמונתו של עלי דוואבשה בן השנה וחצי נדקרת שוב ושוב לצהלות ולשמחת החוגגים. מול תמונות הזוועה הללו ולאחר התקפות נגד השבק בשבועות האחרונים, זוכה הארגון ביממה האחרונה לגיבוי מראשי הימין, מרבנים וגם מראש מועצת ישע. צריך להפסיק להתבלבל פה בכל ההגדרות ובכל הטלות האשמה האלה ואחרות על אחד מגורמי הביטחון היותר משמעותיים במדינת ישראל, כמו המשטרה, כמו צה"ל, ככה גם השב"כ, פועלים ללא לאות כדי להבטיח את ביטחוננו היום יומי פה וגם בהצלחה ניכרת. בימין הקיצוני עדיין מנהלים מאבק נגד החטיבה היהודית בשבק ומערכת המשפט. נוכח התיעוד מהחתונה, מתברר שלרוצחים שביצעו את הפיגוע בכפר דומה יש כמה עשרות מעריצים שחוגגים בשירי הלל ובהשחתת תמונתו של תינוק שנרצח.